עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ, אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. מורי ורבותיי, היום אנחנו נלמד על הדודאים. מה זה דודאים? כמובן כל דבר אפשר להסביר הסבר ארוך מאוד ומפורט, ואפשר קצת לצמצם, אני אנסה לצמצם. בהתחלה נסביר הסבר תנכי, מה הסיפור, כמו שאומרים היום, מה הסיפור? מה הסיפור שלהם? אחר כך קצת הסבר יותר סודי רזי, איך אפשר בלי זה? ואחר כך הסבר בוטני מעשי. הדודאים מופיעים בפרשת ויצא, בספר בראשית. לאה יולדת את ראובן, היא קוראת לו ראובן כי אתה יאהבני אישי. היא הייתה שנואה, אבל היא צריכה ליצור אהבה. תכף נראה למה אני אומר את זה, כי דודאים קשורים לאהבה. ליצור אהבה, לאה היא שנואה. כרגע אין דודאים בסיפור, אבל עוד מעט זה יגיע. עם ראובן. מי הבא בתור שהיא יולדת? יפה מאוד, אתם יודעים לבד. שמעון! שמע השם כי שנואה אנוכי, וכו'. תבדקו, תכנסו בפנים. פרשת ויצא, כן? אחר כך היא יולדת את לוי, כי הפעם היא לווה אליי אישי, לוי זה התחברות, לולאות, לא לי, לך, לויות, לוויתן, סיפור שלם. ואז היא יולדת את יהודה, ותעמוד מלדת. היא הודתה להשם, פסיקה. ותרא לרחל, קנאה, ואחותה, כמו שכתוב בתורה. ואז היא אומרת, טוב, ניקח את בלהה, שתעזור לי ללדת. לא אני ילד ביולוגית, אבל היא תהיה שלי, מבחינה רשמית, שאיכותית, עמתה, זה השפחתה, אולי זה כמו עמתה, גם ידה. זה כאילו יד האריכתה שלי, זה חלק שלי, אני ילד ברחם אחר. כלומר, היא תלד בשבילי, ותלד על ברכי. תסתכלו שם מילה מילה, לקרוא את זה לפחות 20 פעם. כל מילה שם שווה מיליונים. ויבנה גם אנוכי ממנה, כן? ואז היא בלהה יולדת את דן. שימו לב, סדר השבטים כרונולוגית, זה ראובן, שמעון, לוי, יהודה, דן, נפתלי, גד, אשר, יששכר, זבולון, יוסף, בנימין. סדר כרונולוגית, מי גדול ממי? יש צורות אחרות של השבטים בתנ״ך. צורות אחרות של סידור השבטים. במסעות, בדברי הימים, פעם לפי בני לאה, בני רחל, פעם כרונולוגית, פעם זה... תמיד איכשהו נפתלי בסוף, או אשר, או גד, זה של השפחות, ואם תרצו להתעמק בזה, זה לא שפחות בדיוק. זה ארבע אחיות, בנות לבן. רחל ולאה, בלהה וזלפה. בכל אופן... כן, זה כתוב בתנ"ך, אפשר לראות את זה בפנים. נדייק ספר בראשית פרק למד. כן, ואז... לפני כן רחל אמרה לבעלה, טוב, הבה לי בנים, ואם אין מתה אנוכי. אז הוא אומר לה, זה לא אני, זה הוא, מנע ממך, לא ממן. היא הבינה, ואז פתאום מוזכר אלוקים. אצל לאה, בלי בעיות, מוזכר שם השם, י' כ' ו' היא יודעת מה זה תפילה, כנראה מראש. רחל, זה. ואז, כשנולד דן, היא אמרה, דנני אלוקים, וגם שמע בקולי, זה חשוב, כי בקולי זאת אומרת שסוף סוף התפללה. אלוקים, לא השם. התחילה להבין, מי אני שאני אומר על רחל, התחילה להבין, אבל מה שאנחנו לומדים ומבינים כאן, בדרגה של רחל הענקית הזאת, הם הפכו להיות מושגים רוחניים, לא רק נשים ספציפיות, אלא מושגים רוחניים בקבלה. חצי מהקבלה זה רחל, לאה, לאה, רחל, רחל, לאה, יעקב. בכל אופן. ואז היא יולדת לבלהה את מי? דן ונפתלי, והיא אומרת, השם דן אותי ככה, זה מידת הדין, קשה לרחל, דין, קושי, כן. אגב, שאלו את הרב אליהו, זה בסדר מאוד מאוד לתת את השם הזה היום. זה בסדר, זה מצוין, לי יש בת בשם רחל, יש לי אימא בשם רחל. לא לפחד מזה, פחדתי שיחשבו מיד על זה. הסיפור הזה הותר כבר.
תיעצו עם הרב אליהו, ועם... אפשר להתייעץ בשביל לקרוא לאחת מהאימהות, זה בכלל לא שאלה, בואו סגור סוגריים. בכל אופן, ואז לאה אומרת, אוקיי, אני עמדתי מילדת, אז גם אני אעשה. מי המציא את הרעיון הזה של לקחת את השפחה בלהה? מי שתקוע, רחל. טוב, אז בתלד על ברכי. לאה אומרת, אוי, רעיון טוב. ואז היא יולדת לזלפה. דרך אגב, בזלפה לא כתוב ותהר, שזה סיפור מעניין. כנראה ילדה בקלות, כמו שאצל לאה הולך בקלות. היא יולדת לה את גד ואשר. טוב, יפה מאוד, ואז המשפחה נעצרת בשמיני אשר, השביעי גד, ג' ד' זה שבע, כן? יש פה הרבה עניינים. והם יודעים, ברוח הקודש, שיעקב צריך להעמיד 12 שבטים, ודרך אגב, יעקב לא מופיע פה כאקטיבי. כלום, הוא יבוא, אמרו, הם מסדרים מה שהם רוצות. כאילו, הסיפור הזה יוצר ארבע נשים ליעקב, שהם כנראה ארבע אחיות. לא כנראה. ארבע אחיות. ואז, את זה ראיתי אצל הרב שרקי, שהוא כותב שזה ארבע אחיות, ויש לו את המקורות שלו. זה די מבוסס. בנות לבן. ואז, באמצע, מסמר באמצע הפרשה, תריץ, נו, מה הילדים הבאים? איך זה? עצור. משפחה תקועה. ואז אולי עוד פעם לאה קצת צנועה, וראובן התפקיד שלו ליצור את האהבה. היא אמרה, ראובן, כי אתה יאהבני אישי. כן, למה יקרא לו ראובן? כי חסר לי את ה... יש את כמה מילים. כי, ברח לי, ראה השם בעוני, כי את... אחד, שתיים, יאהבני אישי. עכשיו איך ראובן אחראי על האהבה הזאת? מה, אמא שלי שנואה? אני אמצא פתרון. חסר לנו ארבע בנים. קדימה לעבודה. אמר את זה בשפה שלנו. זה מפוזר בכל ספרי המפרשים, הקבלה והכל. בנדיבות זה מפוזר. בכל אופן, ראובן הולך, וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה, ויבא אותם אל לאה אמו. שהוא מבין, אולי יתלד מזה, כנראה כבר מקושר פה דודאים עם... עניין של אהבה, זה אותיות של דלת ובדלת, שזה אותיות של דוד, כבר הסברנו, שורש דלת ובדלת, הכוונה היא אהבה, דוד, דודי, דדים, נתינה, שיר השירים, הדודאים נתנו ריח ועל פתחנו כל מגדים, דודי, דודייך, מה טוב הוא דודייך, כן, צחקו עם זה, ותגיעו לדברים נשגבים מאוד. צחקו עם זה נכון. ואז, ראובן הולך, לא יודע אם הוא הלך בשביל למצוא דודאים, לא... מנשה המלך בכלל רצה להוציא את הפרשה הזאת, אמר, מה זה תקוע פה? ראובן הלך, מצא, כל דבר יהיה כתוב בתורה, הוא מצא בורג, גם זה נכתוב בתורה. היה דורש בהלכות של דופי, של דופי, כמו שכתוב בסנהדרין צדיתת. מנשה המלך לא הבין למה, וכזה התורה אמרה, לא, הגמרא אמרת, לא, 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 תדע לך שהוא הלך במק ציר חיטים, והביא אותם מן השדה, מההפקר, ולא מן הגזל. קיצור. והגמרא דנה שם אחרי זה, מה זה דודאים? תכף נגיע לשלב הביולוגי, הבוטני. לפני כן, אבל נסגור את החלק התנכי, אם אפשר לומר שאפשר לסגור בכלל דבר כזה, זה ארוך. אז הדודאים מופיעים פה ובשיר השירים. בכל אופן, הוא מביא אותם אל לאה אמו, עוד פעם, ותרא, יש ותרא רחל, אחר כך ותרא לאה, כי עמדה מלדת, לקחה את זלפה, המשפחה נתקעה, כי השפחות יולדות רק שתיים. שתיים, ואז ראובן הולך ויבא אותם את הדודאים אל לאה אמו, מדגישים שם לאה, ואז ותאמר, באותו פסוק, ותאמר רחל אל לאה, תני נא לי מדודאי בנך. היא לא אמרה מהדודאים, מהדודאים שהבן שלך הביא אל לאה אמו. הוא יודע מה הוא עושה, הוא כנראה בן עשר לפי חשבוני ראובן. 9-10, משהו כזה שם, אנשים מפותחים היו פה, לא כמו היום. והוא מביא אותם להחזיר את האהבה, שהיא לא תהיה שנואה, כי יעקב גר באוהל רחל. יהיה מה שיהיה. אפס ילדים. רק בלהה.
ואז, לאה אומרת משפט הכי, אחד המשפטים הכי קשים בספר בראשית, המעט קחתך את אישי ולקחת גם את דודאי בני, לא מספיק לקחת לי את הבעל, את רוצה לקחת לי גם את הדודאים? ואני שואל, וכל אחד שואל, המעט קחתך את אישי? את אומרת לרחל, שלקחת את בעלי, הפוך, את לאה לקחת את אישה של רחל, והיא הייתה צריכה להתחתן איתו, והיא מסרה לך את הסימנים ותגידי תודה. מכאן למדו, אני לא זוכר איזה פרשן, פצצת אטום. כשרחל נתנה את הסימנים של לאה, היא לא אמרה לה, תשמעי, זה הסימנים, כשהוא יבוא תגידי לו את זה, כי אני הייתי צריכה להתחתן, ולא, לא, לא זה הסיפור. היא סתם ישבה איתה ודיברה איתה על הדברים האלה, זה, תדע, זה, זה, תגידי, זה, זה. בלי קשר לכלום, סתם היא למדה איתה, מה נשמע, רחל? את יודעת, זה, זה, נגיד שהסימנים זה היה, כמו שאומרים, נידה חלה, הדלקת הנר. זה אומר, זה, זה חלה, אישה צריכה לעשות חלה. זה, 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 זה. ואז שיעקב שאל את לאה. זה, אז היא ענתה באופן טבעי, כן, זה, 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 זה. זה לא שהיא אמרה, תודה רחל שנתת לי להיות במקומך. לא, לא, לא. לאה חושבת שהיא האישה, האישה של יעקב. ורחל אומרת, נו, באמת. טוב. סגרה את הפה. זוכרים? שאול סגר את הפה, אסתר סגרה את הפה, שבט בנימין. ואז, שומרים סוד. זה מפתיע שם, מדהים שם. ואז, ואז אתה רוצה גם את הדודאים של הבן שלי? הבן שלי. הוא הביא את הדודאים כדי ליצור אהבה ביני לבין בעלי, ואז אומרת לרחל, את יודעת מה? עוד ויתור. כאילו, לנו, לי ולכם אני אומר, זה עוד ויתור. הוא אמור להיות אצלי, הוא ישן אצלי באוהל, נכון? המיטה שלו אצלי. אז אני נותנת לך אותו הלילה, את יעקב, תני לי קצת מהדודאים. כלומר, זה כבר מסחר. תן לי משהו, אתן לך משהו. ולאה אכן הקדימה, ויבוא יעקב מן השדה בערב, היא, לפני שהוא ייכנס לאוהל של רחל, היא אמרה לו, לא, לא, לא. זה אצלי. הוא פסיבי שם בפרשה. ונולד מי? יששכר. למה יששכר? כי שכור שכרתיך בדודאי בני. אבל שהוא נולד יששכר, היא לא אומרת, נתן אלוהים את שכרי אשר נתתי שפחתי לאישי. הייתי מצפה שהוא יגיד, נתן אלוהים את שכרי אשר נתתי דודאים לאחותי. ואז היא נתנה לי את הבעל ואני... זו שאלה שאין לי כל כך תשובה עליה, אם תמצאו אני אשמח מאוד. בגלל שהייתי מוכן לקמר, אני קצת מבין את זה שהם. אני לא אגואיסטית ואומרת, עד שאני לא ילד פה, אף אחד פה לא זה. אלא אם אני לא יכולה ללדת, ענבה, יש לי את השפחה. אלא למדה את זה מרחל. אם אני לא ילד, לפחות היא תלד על ברכת. אבל, אז משמע שיש פה עוד משהו, יש שני דברים. שכור שכרתיך בדודאי בני, וגם... נתתי שפחתי לאישה, זאת אומרת, שני פירושים בתוך זה. בכל דבר, גם ראובן יש שם כי פעמיים, תסתכלו. זה השמוע, ההסברים הם כפולים, גם עוד מעט ביוסף. אסף אלוהים את חרפתי, ויוסף לי מלאכת. יש פה כפילויות. והיששכר הזה, זה לא פשוט, אמרו עליו, ספר בני יששכר. יששכר עוסק בתורה! כן, הייתה מתאווה לבנים! זה לא סתם פה מחליפים, בא, זה לא משחק פה, חבר'ה. בקדושה ובטהרה צריך ללמוד את זה. לעמוד דום. בפני שתי נשים ענקיות, אשר בנו שתיהם, מעניין למה שתיהם במם, את בית ישראל. כן? משהו... כן? מזה יצא הסבר על כל הזה, אבל אני אנסה לחזור לדודאים, כי זה הנקודה. למרות שיש פה סוגיה עוד יותר גדולה, איך בנוי עם ישראל ואיך זה משפיע מאז ועד היום ועד מחר. טוב, בכל אופן, אז בסדר, אז הדודאים עזרו או לא עזרו? תכלס, בוא נלמד תכלס, איך שאומרים. פשט, לא, שום דבר. היא קיבלה את הדודאים ולכן מה? ולכן כלום. לאה קיבלה את הבעל, שזה העיקר. ילדה את יששכר. ואחר כך יולדת עוד אחד, זבולון. ואחר כך בת ושמה דינה, גם שם היה איזה סיפור, אם היא תלד בן שביעי, אז יש לה את רוב השבטים, אבל רוצים שיהיה לה חצי ולא יותר. ואז,
ויזכור אלוהים את רחל. בחלוקה העברית זה פרק כ"ח, פרק חדש. חלוקה העברית לא מסתכלת על התחלת נושא, סיום נושא, אלא על משהו גבוה רוחני, תופס. ויזכור אלוהים את רחל, ראש השנה! לא בגלל הדודאים, אומר הזוהר. אתה חושב שזה בגלל הדודאים? פרשת ויזכור, לא, לאו, אומר הזוהר. בגלל שהתפללה. התהליך פה זה תהליך שרחל לומדת להתפלל, נראה לי זה שם חדש לפרק הזה. ואז יפתח את רחמה ותער ותער את בן, ואתה אומר, אסף אלוהים את חרפתי, ותקרא שמו יוסף לאמור, יוסף לי השם בן אחר, ופה צריך להעריך הרבה. א', זה בגלל שאסף את חרפתי, שאני לא אהיה מזולזלת בגלל שאין לי בנים, ואני קוראת לו לא על שם עצמו, אלא על שם זה שאני מחכה לעוד ילד כבר. חכה, תן לו שם, בשבילו. לא, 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 בשביל אח שלך. יוסף בן אחר. ומה איתך? לא, לא, אתה רשום על שם אח שלך שאתה מחכים לו בחילון עיניים, והוא לא ייוולד בפרק הזה. הוא ייוולד עוד 4-5 דפים בארץ ישראל, משהו אחר, סוג אחר, זן אחר, בן ימין. נולד בדרום, בן ימין. כולם נולדו בצפון, ארם נהריים, הוא נולד בדרום, ארץ ישראל, אפרתה. טוב, בכל אופן, אז איפה הדודאים? אומר הזוהר, לא, שום דבר, מה אתם רוצים? הבנתי, הדודאים מסייעים. כך אומר הזוהר, אם מישהו יש לו גזרה, אז בכלל שום דבר לא יעזור, זה תפילות. אם מישהו יש לו עיכוב, אז הדודאים גם מסייעים לתפילה. לכן, ומכאן אני עובר לקצת משהו רזי, אם תרצו. או בוא, אתה יודע מה, בוא נעבור לדבר המעשי. ואז למשהו הרזי, כי אנשים אוהבים להיות מעשיים. אני מתעסק עם דודאים כ-20 שנה. יש לי אתר שנקרא דודאים נט, והנה הדודאים, בואו נעבור, איך אומרים? תביא תכלס, תפסיק עם דברי תורה. תכלס, אז רוצים תכלס, אז כדאי לדעת כמה דברים. לא צריך אותי בשביל זה, יש ויקיפדיה, יש הכל, כן? לא צריך אותי בשביל כלום. אני רק מעורר את האנשים. מגדירי צמחים, דודה, רפואי, כן, ממשפחת הסולנים, קצת בוטניקה, הוא גדל, הוא מבשיל בימי קציר חיטים, וילך ראובן בימי קציר חיטים. לקראת שבועות, אני לוקח אותו, לוקח קצת מהם אליי, הנה דודה בשל, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. בורא היסווה בסמים. ריח מדהים, אני חושב דומה קצת לבננה עם וניל, לא יודע מה, תסתכלו. תריחו בזמנכם הלא פנוי. אבל הדודה, רציתי לומר משהו, אוקיי, יש את הזרעים שלו, כמה פעמים אנשים באים לקחת ממני, ומי שרוצה יכול לבוא לקחת ממני בלי כסף, חינם אין כסף. הדודאים עניינם אהבה, אז יכול להיות שלא צריך לעשות את זה בלי כסף, למרות שבאתר שלי רשמתי סכום קטן, אבל לא חייבים בכלל. וזה כשהוא ירוק, הוא מצהיב, הוא מקבל את הריח שלו, וזה מוכן באזור שבועות, אני יוצא לשדות בין פסח לעצרת, ככה, להביא כמה מהם. ויש עוד כמה סודות, כמה וכמה סודות יש לומר, לא כמה סודות. הגמרא מתלבטת, מה זה בדיוק? מן דאמר יברוכה, מן דאמר סיגלה, מן דאמר סביסקי. כאילו יש שם דיון, השורש עוזר? או הפרחים הסגולים? או הפירות? אני לא יודע מה זה יברוכה, אולי יהיב רכה? סמתוכה. לא ברור מה. תסתכלו בספרי מחקר, לא צריך אותי. ובכל אופן, השורש זה משהו קטלני, כמו שאומרים. כמו גזר בעומק מטר. יש שם סיפורים מיסטיים, אפילו National Geographic שעשו על זה סרט, אמרו שיש פה איזה עניינים, שומעים צעקה, שהוא לא מהעולם הזה. זה באמת משהו לא מהעולם הזה. יש בזה יותר מיסטיקה מאשר בוטניקה, אבל... בכל אופן, אפשר לבוא לקחת אצלי 0506-754-604, יש לי אתר דודאים נט,
אפשר לקשור קשר איתי בכל מיני אופנים. נשים שלקחו את זה, אני יודע, לא יותר משליש, אולי אפילו פחות, דיווחו שהגביר להם ביוץ, ולא המשיך, חלק המשיך, חלק הגיעו עד מזל טוב, כל אחד. לא לפי הדודאים שהוא לקח, אלא לפי התפילה. זה רק משחק לעורר את הבן אדם, ללחוץ על הכפתור שעובד, התפילה. אם הוא חושב שיש פה איזו תרופה או סגולה, זה לא בדיוק. כלומר, אם כבר סגולות, אני אגיד מילה על סגולות. אם כבר סגולות, אז יש בתנ"ך סגולה אחת שם. התנ"ך מלא בזה שצריך להתפלל. מבקש, ביקשת מהמלך? לא ביקשת, בסדר. רחל, הוא אומר לה, ביקשת מהמלך? לא ביקשת. תבקשי, תבקשי, תקבלי. ולכן שם ביוסף כתוב השם, היא כבר למדה י' כ' ו' כ'. בהתחלה ביקשה מיעקב, לא אני, הוא. אלוקים, אלוקים, בדנני, וכשהיא מגיעה ליוסף זה כבר השם. אז אני אומר דבר כזה, יש היום ציניות סביב סגולות. הציניות הזאת פורחת היום באנדרדוס ובכל הדברים האלה, צריך להיזהר מזה. עדיף להיות רציני מאשר ציני. כי בגלל שהתרחקנו מהעומק והעוצמה של זה, אז נשאר לנו רק החלק הבדיחתי של זה, כמו שאמרו חז"ל על... בפרקי אבות, על אחד ששומע שיעור וזוכר רק את שלושת הבדיחות שהמורה אמר, ולא את עיקר הסוגיה שאותה הוא שכח. העיקר, אבותינו היו תמימים, עשו את הדברים בקדושה, בתהורה ובתמימות, ולכן סגולות עבדו. עבדו! אש! היום התרחקנו, נהיינו דור טכנולוגי וזה, אוקיי, זה לא יעבוד עליך אם אתה לא בדיוק, אתה מאמין ולא מאמין, סבא, אתה לא בשביל זה. בגלל זה, זה פשר הצחוק ה... אולי מוצדק על הסגולות. זה מוצדק בשבילך, אתה תצחק, כי אתה באמת, הארי הקדוש לא צחק. הוא היה רואה בשלהבת הנר מה יש לך בבטן. אז זה, בסדר. הוא אמר, אם אתה לוקח את ארבע כנפות הציצית, זה סגולה להתגבר על הכעס. קח את זה ברצינות, אבל בשיא הרצינות, יותר מהעבודה שלך והפרנסה שלך, ותראה מה זה סגולה. אבל אנחנו לא כזה, לא כאלה, רובנו אנחנו כאילו... צחוקים, תשאר בצחוקים, מי שצחוקים, יהיה בצחוקים. מי שרציני, הוריד את ה... הוסיף רש לציני, פתאום הוא מגלה, וואלה, וואלה, לא ידעתי. אז כל אחד, סליחה שדיברתי פה קצת בקשיחות, כי באמת אני רואה שהנושא הזה הוא חשוב. טוב, אז כל מה שאני אומר, זה דברים שבדקתי, עמלתי עליהם, עיזעתי בשבילם, אז אלה הדודאים... בקטנה שבקטנה, אפשר לפרט על זה עוד קצת, אומרים שיש לזה צורת עובר, ויש כל מיני דברים, אני כותב בפתק שאנשים צריכים להתפלל, כמו בתנ"ך. איך אנשים אמרו לי, אז רגע, מה נסגר עם הדודאים? נסגר שהם לא עשו כלום. נסגר שרחל הבינה שהיא צריכה להתפלל. ויזכור אלוהים את... אבל אומר הזוהר, זה מסייע. כשבן אדם לוקח תרופה, הוא אומר, זה מסייע למה שהרופא... הרופא, לקח את התרופה, מסייע לעיקר, שהעיקר זה תפילה להשם. כמו שאומרים, הכל פה, בתפילה ובארגון של הדברים ובפנייה הנכונה, אז זה מסתדר בעזרת השם. אז איך אומרים? סגולה לנשים עקרות? כן. לא כן ולא, כן. למי שיקח את זה ברצינות ואת התפילה ברצינות. בכל אופן, לגבי בוטניקה, תמשיכו להסתכל בספרים, לא צריך אותי. בכל אופן, אבל עוד דבר, זה מכיל פה המון המון דברים פנימיים. דודה, אותיות דוד, דייני להזכיר את הספר הפצצת אטום, אני קורא לו איגרא דקלה, או אגרא דקלה, שכחתי מי המחבר שלו. אבל שהוא אומר שם, וילך ראובן בימי קציר חיטים, ראובן הולך לבדוק. בימי שבועות שנולד דוד, לחפש דודאים את שושלת דוד, מי הבכור, אני או אתה? אני הייתי צריך להיות בכור, אבל אני בכור, אבל את הבכורה העבירו בסופו של דבר ליוסף, כמו שכתוב בדברי הימים, ואם תרצו העבירו את המלכות, הבכורה מסוג אחר, הבכורה של בכור נוטל פי שתיים עברה ליוסף, הבכורה של המנהיגות עברה לדוד, וימצא דודאים בשדה, ומה הייתי אומר ראובן? לא, אצלך התגלה, ההיסטוריה גילתה שזה לא. אתה בכור, אבל ההיסטוריה גילתה שהבכורה לא שלך. זה הדברים עמוקים מאוד, מורי ורבותיי. וראובן, היה לו איזו הרגשה לא נעימה, למה הוא קשור לזה האהבה בין
לאה ליעקב, כי הוא אומר, רגע, אני בן התמורה, וגם דוד המלך בן התמורה. אני אסביר את החידה הזאת שאמרתי עכשיו. אני בן של החלפת נשים. יעקב חשב שהוא עם רחל, אבל הוא עם לאה, ואני יצאתי. זה נקרא בן התמורה. יעקב צדיק עליון, לא מסתכל למי הוא. בכל זאת, אולי יש פה איזו הקפדה. לאה לא יודעת את זה, היא חושבת שהיא האישה, לא נתנו לה, ויתרו לה, מה, מה? אולי אחרי זה היא ידעה, מעניין. מבהיל, כמו שאומרים. ואז, גם דוד הוא כזה. כל שבט יהודה הוא מתוסבך בעניינים של, נקרא לזה צניעות ופריצות. עיין ערך מואב, עמון, יהודה, תמר, לא להיום. אתם יודעים את הסיפורים האלה. דוד, בת שבע, בת שוע. אבל, אומר האיגרא דקלא, הפצצה, אומר, גם דוד הוא בן התמורה, אל תשכח, זה הוא הביא את זה, הרמע מפנו כבר הביא. והדברים האלה ידועים מילקוט המחירי קופיות ח' שדוד הוא גם בן של החלפת נשים. ישי חושב שהוא עם שפחתו. לא, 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 אתה עם אשתך המקורית. מה, באמת? מזה נולד דוד. יש דמיון בין ראובן לדוד. וילך ראובן, תראו מה זה ללמוד תנך. 70 קומות. קומה פשוטה אתה יכול להסביר בגן ילדים. קומה נוספת, יש לזה אין סוף עומקים. וילך ראובן בימי קציר חיטים, בסביבות חג השבועות שנולד דוד ונפטר, וימצא את המשיח מוצאים, לא מחפשים, מוצאים בהפתעה. מציאה נחש והקרב, משיח, מציאה והקרב, מוצאים בהסך הדעת. הרבה פעמים בימים הראשונים שהייתי חוקר את הדודאים, לא בדיוק חיפשתי ומצאתי, אלא במקרה כזה. משהו מאוד מיסטי שם, הריח וזה, הוא מוצא, וימצא דודאים בשדה, הוא מוצא בשדה, שזה הפקר, את שושלת דוד המלך שהוא רואה שהיא קשורה לבני התמורה, ו... כן, באמת צריכים למצוא דודאים בשדה, והוא בודק את העניין של הבכור, רגע, אני בכור? לא, אז המלכות היא לדוד, בסדר? קיבלתי, הבכורה ליוסף, ועושים שם סדר, מתי התגלה שראובן הוא לא הבכור? כשהוא נפגע בשביל אמא שלו. רחל מתה? אז יעקב, למה אתה מעביר את המיטה שלך לאוהל של בלהה? תעביר את זה לאוהל של, של האישה, של, לפחות של לאה, נו באמת. לא, לא, רחל, אז השפחה של רחל. הלך ראובן ובלבל יצורי אבי, פחז כמיים, כי חיללת יצורי אביך, אז חיללת יצורי עלה. מעלה עליו הכתוב כאילו שכב עם בלהה, הכוונה היא שהוא בלבל שם את העניינים. אמר ליעקב, אדוני, המיטה שלך צריכה להיות פה, אצל אמא. הוא לאה אמו, הוא חסיד של לאה אמו, הוא לא זז ממנה, צדקת הזאת. אז אמר לו, יעקב, גילינו עכשיו שזה לא בדיוק אתה הבכור, יש פה כל מיני חשבונות שזה עבר ללוויים גם. הבכורות, כי לי כל בכור, הלוי הוא תחת הבכור. בזה שהוא מחבר את ישראל למקדש, לוי לשון חיבור. יהודה המלך, דוד המלך מחבר, גם הוא מחבר, יש לו וו, רק לוי ודוד יש להם וו באמצע. אני חושב שאין כמעט שמות כאלה בתנך. יש שם זניח, אבי ואת רקם, מ... נסיכי, חמש מלכי, אביב יותר ואת רבע, שם במלכי מידה. שמות הוו ששומעים אותה, ויש שתי אותיות ימין שמאל, לוי דוד. מה אתם מחברים? אני מחבר את כל עם ישראל למקדש, אני מפוזר בכל עם ישראל, אני לא שבט בפני עצמו, גם שמעון קצת. ומה איתך דוד? אני מחבר את כל עם ישראל, וו החיבור. דלת, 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 לי אין כלום משלי, שום דבר לא שלי. מה זה צדיק? שום דבר לא שלי, אני שליח. 100%, ככל שנפתח הברז יוצא הרבה מים. מחבר את ישראל במלכות. וואו, זה גדול מאוד מהחיים, אבל כיוון שהנושא הוא דודאים, אז פעם אחרת ניקח את הנושא של השבטים בכלל, ואיך זה...